רגע החג בו ניתנה התורה לעם ישראל, עם הסגולה. אני מתכבדת להזמין לבמה את מנהלת בית הספר, גברת הילה אליעזר, לשאת את דברי ברכה. אנחנו השנה, בעוד כ3 שבועות, מסיימים את שנת הלימודים תשע"א. הייחודיות של חג השבועות היא בכך שהוא אחד משלושת הרגלים, וגם חג שבו ניתנה התורה לעם ישראל. בנוסף, מה שמייחד את המסיבה היום, אנחנו בסימן של מגילת רות. מה שאנחנו כרגע נראה, את סיפור המגילה מראשיתה, בעומר, בצליל ובריקוד. אני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו ערב מהנה ומוצלח. אני רוצה להודות לצוות החינוכי של בית הספר. אני מבקשת את טטיאנה אילוז לברך את בית הספר בשם ההורים. בבקשה. לחג שבועות מספר שמות: חג מתן תורה, חג ביקורים וחג קציר. חג מתן תורה על שמה, בני ישראל קיבלו את התורה בשבועות ב10 הדיברות, מושם דגש על היחסים בין אדם לחברו. גם בבית ספרנו שמים דגש על הערכה, כבוד הדדי וחברות. חג ביקורים על שמה, עובדי האדמה הביאו עמם את ביקורי פירותיהם לבית המקדש. אנו ההורים הפקדנו את ילדינו היקרים להתלמד בידיכם המלומדות, המחנכים. חג קציר על שמה, כאשר התיישב עם ישראל אדמתו, החל מיד לזרוע ולקצור. אז ברצוני להודות בשם כל ההורים, למורים, צוות בית הספר, על עמל הרב שאתם משקיעים בילדינו, ואנחנו נהנים מהפירות. סתינו על כתפינו, ראשינו על דורים, מקצות הארץ באנו הבאנו ביקורים. מיהודה, מיהודה ומשומרון, מן העמק, מן העמק והגליל, תאנים, תאנים ותפוחים, חלבים, חלבים ושקטים, אך בטוב ואך בחלים, זה נראה כמו מגילה, מה כתוב כאן? זאת מגילת רות. את לא יודעת לקרוא? על מה המגילה הזו? סיפור אבא בין רות לבועז. כך סבא. טוב ילדים, תשבו ואני אספר לכם את הסיפור של רות המואביה. תקשיבו משפחתי היקרה, בצער נצטרך לעזוב את בית לחם ולעבור לארץ מואב. היית גם לי חמה טובת לב, אך כעת אפרד ממך ואשוב לבית אבי. אתגעגע אלייך. גם אני. נעמי היקרה, לא אפרד לעולם, אלך אחרייך לאן שתלכי. ורק המוות יפריד בינינו. בסדר ילדתי, בואי איתי. לא
ותלך בנחת. לנכד קראו ישי, והוא היה אבא של תנחשו של מי? דוד המלך. אני מבקשת מהאנשים שעמלו לערב הזה להגיע, ואז תהיה לנו תפאורה אנושית נהדרת. קודם כל למפיקת הערב, לינדה המורה לדרמה, מיכל המורה לאומנות, גילה על הריקודים, ילנה האימא של דניאל בריקוד השיבולת בשדה, בואי ילנה, אלינור המורה לספורט על הריקודים של דוד המלך, בלי המוזיקה נלי, רכזות חברתיות רחל ולידיה, לאינה בכל דבר עוסקת, בבקשה אינה, למחנכות הכיתה, בבקשה רחלי מורת שילוב, אלי אב הבית שעומד שם ושומע,